פרשת אמור אנו לומדים על מקרה מיוחד, יהודי שמקלל את השם. בסוף הפרשה מסופר על בן אישה ישראלית שמקלל ונוקב את שם השם. כללה מלשון קל ונוקב מלשון נקב. האדם המקלל טוען למעשה שהמציאות היא קלה, חסרת חשיבות. הכל מנוקה ולא שלם. ישנו מבט פסימי שאינו רואה את הנהגתו של השם בעולם וממילא מקלל, מתנהג בחוסר כבוד כלפי יצירי כפיו של אלוהים. השבוע אנו מציינים את ל"ג בעומר שתוקן בין השאר על הפסקת המיטה של תלמידי רבי עקיבא שלא נהגו כבוד זה בזה. היכולת לכבד את הבריות נובעת מכך שאדם לא מקלל, לא מסתכל בכלילות מזלזלת על השני, אלא מבין כיצד לכל דבר ישנו כבדות בעולם. לכל דבר יש משקל ונוכחות.